כופף. בניון לשנו. פל. העברה של נגר. לכרטיס צהוב. של נגר, ולכרטיס צהוב שני לנגר. הוא משאיר את מכבי חיפה בעשרה שחקנים כבר בדקה ה-19. פירודי מנסה לעבור, והכניסה חזקה ברגל, כניסה של נגר ששווה כרטיס צהוב, וגם אודי מסיים את המשחק צהוב שני. ליפקוביץ' מאזן עכשיו את מספר השחקנים על המגרש. רק להפועל תל אביב זה פוגע קשה יותר, משום שאודי לא יוכל לשחק בחצי הגמר. וקלמן החוצה עכשיו. בניון פירים 1-0 לא מכבי חיפה. סוף סוף זה מגיע בדקה ה-76. מכבי חיפה הרבה יותר טובה במחצית השנייה, ובניון סוף סוף כובש. הוא זה שכבש בדקה ה-90 בבלומפילד בסיבוב הראשון את שער הניצחון נגד הפועל תל אביב, והוא זה שמעלה את מכבי חיפה ל-1-0. זה לא הולך בפעם הראשונה, אבל הגנת תל אביב נכשלת בהרחקה, וכשמשאירים את בניון במצב כזה, זה בפנים. מהלך מצוין של קטן שמפרגן לחבר שלו. בניון נבלם בפעם הראשונה, אבל לא בשנייה. מכבי חיפה עם מחצית שנייה מצוינת ועם שער של בניון חוזרת למסלול הניצחונות. הפועל תל אביב תצטרך לשחק ביום שלישי בחצי הגמר הרבה יותר